מה אתה רוצה להגיד? אני רוצה לומר שהעניין הזה זה כבר לא מהיום, זה לא חדש, זה 24 שנים. הפעם הזו זה 24 שנים. זה שמשתוללות ככה. וזה נותן תחושה לא יפה. וזה ממש, את יודעת, במקום לעשות אחדות, זה עושה פירוד, מחלוקת. אנחנו עכשיו פרשת השבוע, קורח ועדתו עשו מחלוקת. מה שקורה עכשיו, אנחנו רוצים להיות מאוחדים. אז הם באות לנו פה עם ספרי תורה, שזה אסור. נגיד, בסדר, אני מסכים, ספרי תורה, באות עם טלית, באות עם תפילין, שזה אסור. נוסף לכל, הם שרות בקול, קול באישה ערווה, ונוסף לכל, הכל חשוף. אז מה עוד לעשות? אז יש לי תקווה, אני לא יודע מה, אני משתגע כבר. אז אני אתן לכם כבר עצה לכולכם. מה שאני רואה בקודש זה דבר שלא יאומן, כולן מרומות. אז בנות, מכבודכן, כדי שלא תהיה המחלה הזו, מחלה נוראית. המחלה הזו נוראית הזו באה מכיוון שהולכים חשופות. מה לעשות? את הציצי לחסות. מה אתן עושות? את הציצי מחסות. מה לעשות? את הציצי לחסות, רבותיי, את הציצי לחסות. אנשים כאן גויים מסתכלים, רואים מה זה בנות ישראל, איך הן מורחות הבם. זה דבר איום ונורא. מה אתן עושות? את הציצי מחסות. מה לעשות? את הציצי לחסות. מה את עושה? את הציצי מחסה. סליחה שאני מדבר ככה, זה דברים איומים, אבל זה מה שקורה. זה על פי הקבלה, בת שהולכת חצופה, מקבלת את המחלה. זהו. זה לא המצאה שלי, זה המצאה של התורה, זה המצאה של הקבלה. בת ישראל צריכה להיות דוגמה לכל העולם, סגור מלמעלה עד למטה. היא הולכת חצופה בכוונה היום, אתה יודע, אחת מתחרה בשנייה, אסור לקטרג על עם ישראל, לא מקטרג. אני אומר את זה כדי שיפסיקו עם זה. מה את עושה? את הציצי מחסה. מה אתן עושות? את הציצי מחסות. ברכה והצלחה לכל בנות ישראל, ברכה והצלחה לכל עם ישראל, ונגיע לגאולה השלמה. חודש טוב ומבורך. ברכה והצלחה. כל טוב. אל תירא ישראל, אל תירא. כי גור אריה לא אתה, ואריה נשאג, מי לא ירא, מי לא ירא.